התמונה מהקומזיץ 48, אתם רואים את הכתובת, 1948. פתחו את כל החבר'ה מהתיכון ומבית ספר יסודי. גאולה, גאולה. בינואר 1948, הראשונה, שימו לב, בחיאות כפיים, לראשונה! רצת הביטחון תבטיח ביצוע החלטת האום על החלוקה. בריטניה תציע לסוכנות את מחנות המעבר בקפריסין, בלבד שלא תהיה עלייה לארץ ישראל. באותו יום... הסדר להספקת קמח, העלאת מחיר הלחם, הברוכציק, מחסור בלחם, סגירת תחנות קמח והאבטלה 500 פועלים, כל זה קרה, שימו לב, ב-4 למרץ 1948. הערב מתייצבים לגיוס, בני 30, ילידי 1917, מתגייסים היום לגיוס. התחבורה בחיפה שותקה. אני רוצה להזכיר אותו הערב. 12 למרץ, נולד ביוגוסלביה איתן דויטש, כולנו זוכרים אותו, הוא חסר לכולנו, ונזכיר אותו פה הערב. איתן נולד ב-12 למרץ ביוגוסלביה, עלה בגיל שנה לישראל, וכל שאר הסיפור כולנו מכירים. מתי? ב-10 למאי. קריאות כפיים. מה קרה ב-10 למאי? בעיתון, כותרת ראשית, סירין נולדה, היום. בחיי, נו בארץ. כותרת שנייה, הצעה אמריקאית חדשה למניעת הכרזת המדינה. הפוגה צבאית ופוליטית ל-4 חודשים, תמורת עלייה של 2,500 לחודש. עולים כמובן. אתמול, ממש אתמול, ב-1948, מי נולד? ברוך שפיגל! מזל טוב! מה קרה ב-3 ליולי, אתמול ב-1948, ובנה. מזל פחה, מזכיר החרם הערבי, מאיים לכבוש את חיפה. קנדה סירבה למכור מטוסים לישראל, ומסתבר ששני חלקי נחלת בנימין היו נפרדים. ובאותו יום של יולי, לפני אוגוסט, באמצע הקיץ, לב הקיץ, מה קרה? חנה ברדיגה, הגיחה לעולם, להעביר לעולם, מה קרה באותו יום? מפקדרת הראשית. ארץ ישראל התקבלה לאולימפיאדה, והיהודים יכלו להשתתף. אולם הם העדיפו להילחם ולא לשחרר אנשים מן הצבא כדי להשתתף במשחקים. אז לא השתתפנו באולימפיאדה. עכשיו זה לא ככה, עכשיו זה קצת אחר. עכשיו יש בסין. מעמדה של ירושלים נשאר פתוח לדיון בעיני ממשלת ישראל. עד היום ממשיכים. 25,000 עולים הגיעו מיום הכרזת המדינה. הערבים טוענים שהופרה בתיאור הכפרים שבע ועין רעשה. שבע, דרך הכהן איילה. רמת ישי ועין איילה. מה זה עין איילה? עין איילה. עוד קצת עין איילה. תכף תראו, יש לזה המשך. בעיתונאי ירושלים עושים היכרות עם לאלה. מי זאת לאלה? המרגמה הכבדה בעולם. 23 לאוגוסט 1948, מי נולד? לא ברור. חיים! מזל טוב חיים. מה קרה באותו יום? ברנדוט אינו רואה סיכוי להסכם יהודי-ערבי. עכשיו
שתבינו, זה מסלים עם ברנדוט, והוא נרצח ב-17 לתשיעי. זאת אומרת, שתדע שהוא כבר... סוף דרכו. חברת אורט העולמית החליטה להקים בתי ספר מקצועיים, ועכשיו CSE. מר בנטוב, שר העבודה והבינוי, מוסר על תוכנית משרדו לשנה זו. שיכון 250,000 עולים, העסקת 120,000 איש כתום המלחמה, בסדר. בניית אוטוסטרדה מעקבה... על הרגשנות, אבל 29 לספטמבר, עוד מישהו שחסר לנו פה, ישראל כהן. מלה. 29 לספטמבר, נולד ישראל. אני בטוח שהוא יושב איתנו סביב המדורה היום. לצערנו שם ביום כיפור, בכניסה לאיפה שנכנס, במקום שאיפה שהוא היה, עם סיפורים ששמענו לא מזמן, עם חוסר תחמושת בתוך הטנק, וכל הסיפורים של יום כיפור, מלה לצערנו נפרד מאיתנו, ומאז הוא חסר לנו. זה היה ב-29 לספטמבר. אוכל, מזל טוב. ילדה קטנה. יש לנו כבר הרבה מאוד יהודים פה. 50,000 איש עלו מאז הוקמה המדינה, ובסוף השנה תגיע אוכלוסיית המדינה ל-800,000. נגנבו 6 פרות מרמת הדר. משטרת פתח תקווה שהגיעה למקום גילתה הטבות של 3 אנשים והודיעה שאחד מהם יחה. אז תנחשו! לאוויר העולם, חיים ברנדס. איפה הוא העולם? פה, הוא היה שם קודם. מה, כזה צעיר? ב-9 לאוקטובר, ממש. איזה ילד, איזה ילד, אה? ארמון הנציב הוא עבר לידי ההוא. פחות 4 ימים, וב-3 לנובמבר, אומה, אברהם גורני. תראו מה זה ילד, והוא הראשון שיצא לפנסיה. נו, בטח, מה? הוא החכם היחידי פה בחבורה. אנא, מתי את רוצה את הפנסיה? כן, מה קרה? באמת, ב-3 לנובמבר, עוד מעט סוף שנה. ומיום 3 לנובמבר אפשר לקבל תמורת פלוס 13 250 גרם דג פילה או חצי קופסה של סלומון נורבקנה. אלה היום תקבלו חינם. חצי קופסה. עכשיו יש פה סיפור הזוי. חייל התלונן במשטרה כי בשעות הערב הובאו לביתו בתל אביב שתי ילדות בנות 9 ונעזרו לנפשן. אחר כך התברר כי הבנות בנות 9 יצרו בטרמפ צבאי והגיעו לתל אביב בשביל לפנות ערב. ואחרי שלא מצאו כל מכר בתל אביב, הן הוכנסו על ידי מישהו לדירת המשטרה. ב-31 לדצמבר, לא ב-30 לדצמבר, מה? 16 לדצמבר. אני נולדתי. מזל טוב. מודעות ענק. פתח תקווה יהיה מרכז המחר של ארץ ישראל. המרכז השוקק של ישראל. רוצו לקנות בתים. פתח תקווה. ועכשיו, לא רציתי לכתוב את זה, אבל כתבתי, תתעלם ככה, תתעלם. הודעה. הזקנה חנה מזרחי, בת 60, מכפר סלאמה, נפצעה אתמול קשה ונופלה מאוטובוס